טוב, אז בואו נתחיל. אה, היום אנחנו נתעסק בקירובים. אתם זוכרים מה זה אומר קירובים? מישהו זוכר? דניאל, זה לא תרגול 11? כאילו, התרגול עכשיו זה 10? כן, תרגול 11 יהיה ביום ראשון. באיזה שעה? לא זוכר. 12 נראה לי. אוקיי. אז מישהו זוכר מה זה אומר קירובים? אוקיי. אז בואו נמשיך. אז אנחנו נדבר כרגע על רדוקציות משמרות יחס קירוב. לא ראיתם את זה? זו הגדרה חדשה. מה היא אומרת? אז רדוקציה משמרת יחס קירוב בין בעיה A לבעיה B היא זוג פונקציות f ו-g, כך ששימו לב, f היא מ-a ל-b, אוקיי? ממרחב הבעיות של a למרחב הבעיות של b, ו-g היא פונקציה ממרחב הפתרונות של b למרחב הפתרונות של a. מה זה אומר? תחשבו שיש לנו איזושהי בעיה, נגיד 3 CNF סטטי, אוקיי? ואנחנו נגיד לא יודעים למצוא לאלגוריתם קירוב. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים להפעיל את פונקציה f כדי להשיג אלגוריתם קירוב, לא, כדי להעביר אותה לבעיה, נגיד, לא יודע מה, צביעה של 3 קולות. עכשיו לשלוש קולר אנחנו יכולים למצוא אולי איזשהו אלגוריתם קירוב, אז פה קוראים לו אלגו, ולמצוא איזשהו קירוב, איזשהו פתרון, אז איזשהו פי, כך שפי זה הצביעה שלנו. ואז אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה g כדי להחזיר את הפתרון לפי טאג, שזה כבר השמה ל-3 CNF, אוקיי? אז זה הרעיון שלנו. ואיך זה הולך להיות? אז זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו. אז אנחנו מקבלים קלט X לבעיה A, ממירים אותו לבעיה B, מפעילים איזשהו אלגוריתם קירוב, ואז מחזירים את הפתרון לעולם של A. ואם האלגוריתם קירוב הוא K מקרב, אז כל האלגוריתם הזה הוא גם K מקרב ל-A. אז מה זה רדוקציה משמרת יחס קירוב? זה ברור? כן. אוקיי, אז בואו נראה. בואו נגדיר שתי בעיות. בעיה ראשונה היא עץ סטיינר, אוקיי? מה זה עץ סטיינר? תחשבו על גרף עם איזה שם משקלים לצלעות, אוקיי? ויש לנו חלוקה, שימו לב, פה אנחנו נעבוד עם אי שלילי. ויש לנו איזושהי חלוקה של הקודקודים לשתי קבוצות, ל-R ול-S, אוקיי? המטרה שלנו היא למצוא בגרף עץ שפורס את R, ומותר לכלול קודקודים מ-S אבל לא חובה, והמשקל של העץ צריך להיות מינימלי. אז הנה לדוגמה יש לנו איזשהו גרף, אז הקודקודים האלו הם ב-R, ושימו לב, העץ שפורס והמינימלי זה העץ הזה, שמצויר פה בכחול. אוקיי? אז מה ה-settings? זה ברור? כן. אוקיי. ועכשיו יש לנו את אותו הדבר, אבל עץ סטיינר מטרי. מה ההבדל? אז עוד פעם נתון איזשהו גרף, הפעם הגרף הוא גרף מלא, זה קליקה, עם משקלים לצלעות, אבל על המשקלים האלו מתקיים אי שוויון המשולש.
והמטרה שלנו היא אותה מטרה, אז למצוא בגרף עץ שפורס את כל R והוא יהיה מינימלי. אז בואו נתחיל לנסות לפתור את זה. אוקיי? אז אנחנו נתחיל עם למצוא איזושהי רדוקציה שהיא משמרת יחס קירוב בין עץ סטיינר לבין עץ סטיינר מטרי. אז איך זה ייראה? אז תחשב, מישהו רוצה לנסות קודם כל לחשוב על הרדוקציה? זה להשתמש באי שוויון המשולש כאילו? לא. מה זה אומר להשתמש באי שוויון המשולש? לא יודע, בוא נגיד לקחת כל שתי צלעות בעץ סטיינר וכאילו לעשות עוד צלע שהוא יהיה. אוקיי, אז בואו נתחיל. דבר ראשון, קיבלנו, אם נגיד אנחנו רוצים להסתכל על הגרף הזה, נכון? אז מה ההבדל הראשון בין עץ סטיינר? זה העובדה שהגרף הוא מלא, נכון? כן, זאת אומרת שאת הגרף הזה אנחנו חייבים דבר ראשון להפוך לקליקה. קליקה, נכון? כן. זה שלב א'. עכשיו, אני גם צריך למצוא משקל לכל הצלעות. אז אני נגיד רוצה להביא משקל לצלע הזאת, או לצלע הזאת, או לצלע הזאת. אבל אני רוצה שהם יקיימו את אי שוויון המשולש. אוקיי? עכשיו, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל מרחק זה מטריקה שמקיימת את אי שוויון המשולש, נכון? אז מה נכון. אנחנו נעשה? אה, אנחנו נגיד ככה, G-Tag, אוקיי? זה הפלט של F, אוקיי? הוא יהיה גרף עם אותם קודקודים כמו בגרף המקורי, והמשקל של כל צלע בגרף זה יהיה פשוט המרחק הכי קצר בין U ל-V. אוקיי? אז אם יש לנו איזשהו צלע עם משקל מ-1000, ואז יש פה שלוש צלעות עם משקל אחד כל אחד, אז מה יהיה הצלע החדשה הזאתי? כאילו זה U ו-V. מה יהיה המשקל החדש של הצלע הזאתי? משקל 3. 3. נכון. יכול- אוקיי? אתה יכול להסביר שוב? מה להסביר שוב? איך אתה ממיר את זה? כאילו, אז אמרתי, אני לוקח ואני אומר, תסתכל על כל צלע בגרף, אוקיי? הגרף שלך הוא על אותם קודקודים. אז אם נגיד, בוא נמחוק את זה, נצייר שיהיה לי את זה יותר גדול. אוקיי? אז הגרף הוא אותם קודקודים. אז יש לי נגיד V1, V2, V3 ו-V4, אוקיי? משקל שזה הוא 1000. המשקל של שלושת אלו הוא 1. אז אמרנו, אותם קודקודים, אז אתה מצייר V1, V2, V3, V4, אבל עכשיו הגרף הוא לא סתם גרף, אלא אמרנו שהוא יהיה קליקה. נכון? אז זה יהיה משהו כזה. עד לפה אתה מסכים? סבבה. עכשיו אני אומר, תיקח כל צלע, והמשקל שלה יהיה כמו המשקל של המסלול הכי קל בין שתי הקודקודים. אז אמרנו, בין V1 ל-V3, מה המסלול הכי קל? 3, ואז יהיה 3, סבבה. אז יהיה 3, בין V3 ל-V4 זה יהיה 1, V3 ו-V2 גם 1, וגם פה יהיה 1. פה נגיד יהיה 2 ו-2, אוקיי? אז זאת כל הרדוקציה שלנו. עכשיו, אני אמרתי, זה יהיה הפונקציה הראשונה, ויש גם פונקציה שנייה שהיא לוקחת פתרון כלשהו ומחזירה, כאילו מהבעיה המטרית, ומחזירה פתרון בבעיה המקורית.
אוקיי? אז נניח בבעיה הזאת שלנו, שתי הקודקודים האלו היו ב-R, V1 ו-V2, נכון? אז גם פה, שתי אלו ב-R. מה הפתרון האופטימלי פה? אז פתרון לדוגמה יכול להיות לקחת רק את הצלע הזאת. מסכימים? כן. למה? כי זה עץ שפורס את כל R והמשקל שלו מינימלי. אוקיי, עכשיו מה? G-Tag זה הגרף שבו ה-T-Tag מופיע, או כן, נכון? כן. G-Tag סבבה. זה הגרף שבו T-Tag מופיע. אז זה T-Tag אצלנו, אוקיי? ה-T-Tag הוא בבעיה של המטרית השלמה, עם הקליקה? כן. סבבה. ועכשיו, אז רגע אני רק אצייר את זה. זה G, נכון? זה G-Tag. ועכשיו אני רוצה להחזיר, נכון? זה הפעלתי F, קיבלתי T-Tag, ועכשיו אני רוצה להפעיל את G. מה אני עושה? לכל צלע בעץ, אני אומר, ניקח את המסלול שהיא מייצגת ב-G. ואז לבסוף אני לוקח עץ פורס על מה שהתקבל. אז הצלע T-Tag הזאת, איזה מסלול היא מייצגת? מסלול U ו-U, לא? מה, V1, V4, מה רשמת שם? זה V1, V2, V3, V4. עזוב את ה... זה לא היה על זה. זה אמור להיות נכון V2, V3 ו-V4. זה אמור להיות V2, זה V3 וזה V4. אז הצלע האדומה הזאת, איזה מסלול היא מייצגת בגרף המקורי? המסלול בין V1, V1 V3, ל-V2. V1 ל-V2. לא, זה V1, V3, V3, V4, V4, V2. נכון, אז היא מייצגת את כל המסלול הזה, נכון? כל המסלול. נכון. מסכים? כי זה למה בחרנו, זה המסלול הכי קל בין V1 ל-V2. אז זה מה שאני עושה, אני לוקח כל צלע ומחזיר אותה למסלול. אוקיי? ואז בסוף אני עושה עץ פורס. עכשיו, במקרה הזה עץ פורס לא עושה שום דבר. אוקיי? אז שתי הפונקציות האלו הן ברורות. מה אנחנו עושים? בסוף אתה לוקח ב-T-Tag את המסלולים שמייצגים ב-G, נכון? לעץ הפורס ב-G. כן. מ-T-Tag חי ב-G-Tag, וכל צלע ב-T-Tag היא מייצגת איזשהו מסלול ב-G. יש מצב שמחקת את זה כבר, או שבא לי לצלם פשוט, שיהיה לי את זה? רגע, אני רק אסמן פה. נו. זה ב-G. אוקיי? בסדר? כן. אוקיי. אז בואו נמשיך הלאה. עכשיו מה אני ארצה להראות? אוקיי, אני ארצה להוכיח שהשתי פונקציות האלו הם רדוקציה שמשמרת יחס קירוב. אז בשביל להראות את זה, מה אני צריך להוכיח? אני צריך להוכיח שהאופטימום של G הוא גדול שווה מהאופטימום של G תג. אני צריך להוכיח שלכל עץ T תג מתקיים שהקוסט של T תג גדול שווה, סליחה, מהקוסט של T. ואני צריך להוכיח שאם קיים איזשהו אלגוריתם קירוב עבור הבעיה המטרית, אוקיי, אז את שלושת אלו אני יכול לשים ביחד ולקבל את כל האי שוויון הזה. אוקיי? עכשיו בואו נחשוב. שלב א', מה אתם אומרים על זה? למה זה נכון?
אמ, הפתרון הוא יותר קצר, רואים את זה. אנחנו עושים יותר מעברים בשביל להגיע לגרף, ל-SFRST ב-G. מה זאת אומרת אתה עושה יותר מעברים? אנחנו צריכים להמיר קודם את זה ל-G tag, ואז אתה מאמיר, ואז אתה מזה מוציא את ה-T tag שלך, לא, לא, אז שים לב. ועדיין לא סיימת, אתה עוד לא הגעת ל-G, ל-SFRS של G, אתה מבין? סיימת עם G tag, אבל לא סיימת עם G. לא בטוח שהבנתי אותך. אני רק זה אגיד, בגלל שאנחנו לוקחים מסלול ומחליפים אותו בצבע. לא בדיוק, אבל שימו לב. מה זה אומר? מה זה אומר אופטימום של G ואופטימום של G טאג, נכון? זה המשקל של העץ הכי טוב בגרף, נכון? שמכסה את כל הקודקודים. מסכימים? עכשיו, תסתכלו על איך אני בניתי, נכון? כל צלע UV, המשקל שלה ב-G, נכון? המשקל ב-G של צלע UV כלשהי, הוא תמיד יהיה גדול שווה מהמשקל שלה ב-G טאג. מסכימים עם זה? זה לפי הבנייה, נכון. נכון. ועכשיו אני אומר, אוקיי, אז אם הורדתי את המשקל של כל הצלעות, אז בוודאות גם, כאילו לא בוודאות, אבל יכול להיות גם הורדתי את האופטימום. אז בגלל זה אופטימום ב-G טאג יכול להיות יותר נמוך מהאופטימום במקורי. אז שלב א' זה ברור. כן, כן. עכשיו אני אומר, בוא נסתכל על שלב ב'. אוי, סליחה. איך אנחנו לוקחים את T-Tag והופכים אותו ל-T? אז מה אמרנו? אנחנו לוקחים בהתחלה, עבור כל צלע, אנחנו לוקחים את המסלול שהיא מייצגת. נכון? עכשיו, אתם מסכימים שבמקרה הזה לא יכול להיות שהמשקל עלה? כי אם לקחתי צלע במשקל, לא יודע, X, זאת אומרת שבגרף המקורי לקחתי מסלול עם משקל X, נכון? כן. אז לא יכול להיות שאיכשהו המשקל של T עלה. אבל מה כן יכול להיות? יכול להיות שנגיד היה לי מצב כזה, שהיה לי גרף שהיה בו מסלול ארוך, ואז הוא התפצל לשתיים. לא, אבל אתה אמרת שקוסט של G-Tag קטן, כאילו העצב פרצף הוא יותר קטן, זה לא אמור להיות ההפך דווקא, קוסט של T-Tag קטן מקוסט של T? לא. אני יודע שזה מאוד מבלבל, אבל אני לא לא. הבנתי בדיוק את הנקודה. אתה יכול לחזור על זה? מה? אז אוקיי. למה בעצם קוסט T קטן שווה מקוסט T-Tag ולא ההפך? אז זה אני עכשיו מנסה להסביר, אוקיי? הנה הגרף שלך ב-G, אוקיי? ושלושת הקודקודים האלו יהיו הקודקודים שלך ב-R. עכשיו תניח שכל המשקלים הם אחד, אוקיי? אז בגרף G-Tag יהיה לך משהו שנראה ככה, נכון? שהוא יהיה ה-T-Tag האופטימלי שלך. אתה מסכים? נכון. אז אבל עכשיו אם אני לוקח את שתי המסלולים האלו, אז שתי הצלעות האלו זה שתי המסלולים שהוא מייצג. אז יש פה כאילו צלעות משותפות. אז המשקל שלך ירד. יש צלעות משותפות, סבבה. אתה רואה את זה? כן, כן, אני רואה את הצלעות המשותפות. עכשיו לא רק זה, גם אתה לוקח בסוף עץ פורס על התוצאה. אז המשקל שלך עוד יותר יכול לרדת. הבנתי. אוקיי? אז נכון שפה רשום שהאופטימום של G-Tag קטן שווה מהאופטימום של G, אבל עבור T-Tag ספציפי
הקוסט שלו ב-T אמור להיות יותר קטן מ-T-Tag. אוקיי? ועכשיו, אם יש לנו איזשהו אלגוריתם שהוא כמקרב עבור הבעיה, אז אמרנו, אנחנו שמים את כל זה באי שוויון ככה, ומקבלים שכל האלגוריתם הזה הוא אלגוריתם כמקרב לבעיה המקורית. אוקיי? אז מה נשאר לנו? נשאר לנו למצוא איזשהו אלגוריתם כמקרב עבור הבעיה המטרית. בואו נתקד את זה. כשאתה מתחיל לפתור את הבעיה, אתה קודם מגדיר את הבעיה עבור הבעיה המטרית השלמה, ואז עובר ל-K מקרב עבור המטרית הרגילה. לא, לא. יש לך את הבעיה הרגילה ויש לך את הבעיה המטרית. נכון? אז אנחנו מהמטרית לוקחים את לרגילה. הבעיה הרגילה, עוברים לבעיה המטרית, עושים פתרון כמקרב שם, תכף נראה מה הפתרון, סבבה, הבנתי. אז אנחנו חוזרים לבעיה הרגילה. בעיה. אז זה מה שדיברנו עכשיו, אז הראינו שהרדוקציה שלנו משמרת יחס קירוב, כל מה שנשאר לנו זה להפעיל את האלגוריתם, למצוא אלגוריתם מקרב ל-H2. אוקיי? אז אני אומר, אלגוריתם מאוד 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 פשוט, אוקיי? אנחנו מוצאים עץ פורס מינימלי בגרף שמומר לבעיה המטרית, וזה כל האלגוריתם, ואני אומר שהאלגוריתם הוא 2 מקרב לבעיה המטרית. אוקיי, אז הבאתי לכם טענה, בואו אני גם אפילח אותה. אז מה ההוכחה? אז תיקחו איזשהו T-Tag שהוא פתרון אופטימלי במשקל אופט של G. אוקיי? מה עכשיו אנחנו עושים? אנחנו מכפילים את כל הצלעות, כאן אמור להיות T-Tag, אוקיי? אנחנו מכפילים את כל הצלעות של T-Tag ומקבלים הילוך אוילר. איך זה נראה? אני בטוח שראיתם את זה כבר. משהו ככה. אוקיי? אז זה היה שלב א', הכפלנו את כל הצלעות. מה אני עושה עכשיו? אני עושה קיצורי דרך. אתם זוכרים איפה ראיתם את זה כבר? את הטריק הזה? איזה טריק? אוקיי, צודק, לא אמרתי איזה טריק. אז מה אנחנו עושים עכשיו? אז לא, אני לא הבנתי את מהלך ההוכחה מלכתחילה. מה אוקיי, אתה... בסדר, אז בוא אני אעשה את זה מההתחלה. אוקיי, אז אתה לוקח את T-Tag ואומר T-Tag זה הפתרון האופטימלי שלך. אתה מכפיל את הצלעות של T-Tag ומקבל איזשהו הילוך אוילר. סבבה. אוקיי? עכשיו מה אתה עושה? אתה עושה קיצורי דרך בהילוכים האלו. מה זה אומר קיצורי דרך? אתה דואג שלא יהיו קודקודים שחוזרים על עצמם ושלא יהיו קודקודים ב-S. למה אתה תמיד יכול לעשות את הקיצורי דרך האלו? כי אמרנו, אנחנו עובדים עם קליקה. נכון? אז תמיד יהיה לך צלע בין שתי קודקודים. מה אתה מקבל אחרי זה? אתה מקבל איזשהו מעגל המילטון. ממנו אנחנו מסירים איזושהי צלע שרירותית ומקבלים עץ פורס חדש, T-Tag. ושמים לב שה-T-Tag הזה הוא לא בהכרח מינימלי, אבל הוא כן פורס את כל R. מה אנחנו יודעים? הקוסט של T, שזה העץ שלנו, העץ המינימלי, הוא קטן שווה מהקוסט של T-Tag, נכון? כי T-Tag הוא עץ פורס אבל לא בהכרח מינימלי, אז האי שוויון הזה מתקיים. והקוסט של T-Tag הוא קטן שווה מהקוסט של פעמיים T כוכב, שזה פשוט שווה לפעמיים האופט של G. אוקיי, אז אני בטוח שיש שאלות. מה שאתה עובד עליו, כשאתה מוריד את הצלעות, אתה עובד על הגרף של הבעיה המטרית או הבעיה הרגילה? אז פה אנחנו בבעיה המטרית. הבנתי. ואז אתה כאילו ממיר את זה. לא, אז חכה. אז שנייה. עוד, פה לא אמרתי כלום. אני אמרתי, תמצא עץ פורס בבעיה המטרית, נכון? ואני רק רוצה להוכיח שהדבר הזה זה 2 מקרב.
לבעיה המטרית, לא לבעיה הרגילה. סבבה. את ההוכחה הבנתם? כן. אוקיי. כאילו אתה אומר בגלל שזה קטן שווה וקטן שווה, אז זה אז, קטן שווה אז מהאופטימום. רק כדי נעשה בדיקת שפיות, בואו אני אשאל אתכם למה אי שוויון הזה נכון. כי אתה לוקח פתרון אופטימלי, כאילו, אוקיי, ביתי לא בהכרח שזה היה גרף הכי מינימלי, מינימלי, בוא אני אשאל אותך אחרת. מאיפה השתיים מגיע? כי הוא האופטימום, הוא המקרב, לא? מה היה מקרב? T-tag, פתרון T אופטימלי. T-tag הוא לא הפתרון T, האופטימלי. T כוכבית, סליחה, T כוכב הוא הפתרון האופטימלי, נכון, אבל מאיפה השתיים מגיע? לא יודע. אוקיי, אז השתיים מגיע בגלל שהכפלנו את כל הצלעות פי שתיים, נכון? אז המשקל של כל הצלעות המקווקוות האלו הוא פי שתיים מהמשקל של העץ שהתחלנו איתו, מהפתרון האופטימלי. ועכשיו, למה זה נכון שהמשקל של זה, של כל ההילוך הזה, קטן מהמשקל של זה, של כל ההילוך הזה? זה כי שימו לב שבגלל שמתקיים אי שוויון המשולש, אוקיי? אז אנחנו יודעים שלעשות קיצורי דרך לא פוגע, נכון? זה כל המטרה של אי שוויון המשולש, להגיד שהצלע הזאתי היא קטנה מהצלע הזאתי פלוס הצלע הזאתי, נכון? אתם מסכימים? כן. אוקיי. רציתי לשאול אותך, השתיים כפול קוס של T-tag זה אחרי החץ, נכון בעצם? זה הקוס של אחרי החץ, של אחרי ההכפלה ושל אחרי אז לא, דווקא פה אתה אומר, שים לב, זה כאילו אתה הולך הפוך, נכון? הקוסט של T זה העץ פורס המינימלי, והוא יותר גדול מהקוסט של העץ פורס הזה, זה איזשהו עץ פורס, נכון? אם אני הורדתי את הצלע הזאתי, אוקיי? הבנתי. וזה גדול מהדבר הזה, מההילוך הוילר הזה, כל המקווקו הזה, אבל זה גדול, סליחה, ההילוך המקווקו זה שווה בדיוק לשתיים הפתרון האופטימלי. אבל אם זה גדול, אז למה זה מופיע הפוך? זה מופיע ככאילו מה? קוס של T-tag, לא? פשוט חסר לי הסימונים פה, כשאתה עובר מפה לפה, אני לא זה רואה את זה. T-tag, נכון? סבבה. הדבר הזה לא מקווקו, הדבר הזה זה T כוכב, נכון? והדבר המקווקו זה כאילו אתה רוצה להגיד שזה פעמיים T כוכב, אין בעיה. סבבה. אוקיי? אז עכשיו הראיתי לכם שהפתרון הוא 2 מקרב. אבל אני אומר, אני יכול לעשות את זה אפילו יותר טוב. אוקיי? ובלי לשנות את האלגוריתם, אני יכול להראות שהאלגוריתם הוא יותר מקרב. רק בלשנות את ההוכחה ממש ממש בקטנה. אז תנסו שנייה לעבור על ההוכחה ולראות איפה אפשר לשפר אותה. לכם רעיון? אולי לבדוק מה הצלע שאתה מוריד, כאילו, מהמעגל המילטון. אולי מה? כדי שזה יהיה הכי מינימלי, אתה רוצה בעצם... פה אתה מסיר צלע שרירותית, אני רוצה צלע מינימלי דווקא, כדי שזה יהיה עץ פורס בהכרח מינימלי. אז ההפך, בשביל שהעץ פורס יהיה מינימלי, אני דווקא צריך להוריד את הצלעות הגדולות יותר. סליחה, ההפך, התבלבלתי. זה מקסימלי. כן, אוקיי? כן, אתה צריך למיין את הצלעות. אז זה בדיוק מה שנעשה, אז שימו לב, אני לא משנה את האלגוריתם, האלגוריתם עדיין הוא
תמצא עץ פורס מינימלי, אבל טיפה שיניתי את ההוכחה והראיתי שהאלגוריתם כאילו הוא יותר טוב ממה שחשבתי. אז בוא נראה. אז עכשיו זה יהיה נטו, במקום להסיר צלע שרירותית, אז אני מסיר צלע בעלת המשקל הכי גדול. אוקיי. אז איך זה עובד? אז טוב, כאן יש את החישוב, אז אני פשוט יעבור עליו, אוקיי? אז הקוסט של האלגוריתם, נכון? הוא קטן שווה מהקוסט של ה-T כוכב, נכון? עם זה אתם מסכימים? זה בדיוק כמו שהיה קודם. זה רק שקודם זה היה T. אוקיי? אז האי שוויון הזה ברור? כן. עכשיו אני אומר, לפי עיקרון שובה חיונים, חייבת להיות לי צלע בגודל הזה. למה? כי שימו לב. אוקיי, סליחה, שנייה. מה זה C? C זה המעגל המילטון שאני מקבל בסוף. אוקיי? אז אם ה-C, הקוסט שלו הוא משהו, אבל אין שום צלע עם משקל יותר מזה, אז אם אני אסכום את כל הצלעות ביחד, אני לא אגיע לקוסט של C. מסכימים? שוב, אתה סוכם את כל הצלעות, אתה לא תגיע, אם אתה מחלק בספר. אני רק אומר שלפי עיקרון שובה חיונים צריכה להיות לי צלע במשקל הזה, נכון? כי תחשוב, אם עכשיו הקוסט של המעגל הוא 6, לא יודע, ויש לי 6 צלעות במעגל, אז אתה מסכים שחייבת להיות לי לפחות צלע אחת עם משקל אחד. כי אם כן, כל, הבנתי. כי אם כל סבבה. הצלעות היו עם משקל חצי, בחיים לא הייתי מגיע ל6. אוקיי? אז אני אומר, זה חייבת להיות לי צלע כזאת, וזה איזשהו חסם תחתון על המקסימום, אוקיי? אז אני פשוט מציב את החסם התחתון הזה פה. כן, אבל שימו לב, C זה מעגל המילטון על כל הקודקודים של R. אז הגודל של C זה גם הגודל של R מבחינת הקודקודים. נכון? נכון. אז אני פשוט יכול להציב, אז מה אני עושה אחרי זה? אני מוציא גורם משותף החוצה, יש לי את זה, אני יודע מה הקוסט של המעגל הזה, זה פעמיים הקוסט, או קטן, או גדול, סליחה, קטן, מפעמיים הקוסט של T כוכב, זה בדיוק כמו הטיעון שהיה לנו מקודם, נכון? כן. זה האופטימום שלנו, אז קיבלנו שהאלגוריתם הוא לא 2 מקרב, אלא הוא 2 עם הדבר הזה, 1 פחות 1 חלקי המקרב. אתה יודע בהכרח שמה שאתה מוריד הקוסט C הזה חלקי C הוא יותר קטן מהצלע הכי מקסימלית? כן, סבבה. אוקיי? סבבה. עכשיו בואו נעשה טיפה משהו יותר קל. אוקיי? אז עכשיו בואו ננסה להריץ את האלגוריתם. אז הנה יש לנו כאן את הגרף, אוקיי? ואני עושה שינוי קטן בגרף, באלגוריתם, אוקיי? כשאני עושה את הקליקה, אני עושה את הקליקה רק על הקודקודים של R. אני לא עושה אותם עליו, כאילו אני לא מוסיף את הקודקודים של S, זה ימנע ממני לצייר פחות, אוקיי? אז מה אמרנו? זה עכשיו גרף, האם זה בבעיה המטרית או לא? לא, כי אין את כל הצלעות. נכון, וגם אתה לא שומר על אי שוויון המשולש, נכון? לא שמתי לב, אבל בסדר. אז מה אנחנו צריכים? אז בואו נעשה שלב א', אני אצייר את זה פה משהו, אוקיי? בואו נהפוך, אני אמרתי אני אצייר רק את הקודקודים של R, ואנחנו הופכים את זה לקליקה. נכון? מה עכשיו אני צריך לעשות? אני צריך לקחת עבור כל צלע, ומה אני עושה איתה? מה המשקל שלה? את המסלול הכי קצר. המסלול הכי קצר, אז בואו נבדוק. נגיד הצלע בין שתי 20. הקודקודים האלה. מה המשקל שלה? אני לדעתי, זאתי שאתה מסתכל על 20, כי אין משהו יותר קצר. 20.
ומה עם המשקל של הצלע הזאתי? רגע, 30 לדעתי. 30, כן, אתה גם יכול להבין שאם כאילו אתה נכנס מפה לפה זה 30, אבל לא משנה איזה מסלול פה אתה תעשה, זה יהיה 110, נכון? כן, כי... מה לדוגמה עם הצלע בין פה לפה? איזה צלע? זאתי? בין פה לפה. אז אנחנו יכולים לעשות 30 פה, נכון? ואז לעשות 20 פה, אז סך הכל זה יהיה 50, נכון? כן. הצלע פה יהיה 50 ואני לא אתעלל בכם, אני כבר אשלים את הכל לבד. כאן זה 105, כאן זה 55, כאן זה 37. כולם אבל מבינים איך הגענו למספרים האלו? כן. יופי. מה אני עושה עכשיו? אז צריך ואני רוצה למצוא למצוא פורס. אלגוריתם 2 מקרב לבעיה הזאת, אז מה אני עושה עכשיו? פורס. T-tag. נכון, מה יהיה העץ פורס שלי? אתה רוצה שאני אבחר את המינימלי או לפי הבנייה שאתה עשית? זה אמור להיות העץ פורס המינימלי, נכון? אז את ה-20, את ה-30, את ה-50, אז לא, רגע, 50 לא, 50 לא, לא. 50 אתה לא לוקח, 20, 30, ה-30, ה-20, מה עכשיו? 50 למטה, 37. 50 למטה וה-37, נכון? נכון. והנה פרסתי את הכל. אוקיי? אז זה העץ פורס שלי. ומה אני עושה עכשיו? איך אני מחזיר את זה מפה לפה? אז אמרנו, עבור כל צלע, אני אקח את המסלול שהיא לוקחת. אז הצלע של ה-30 לוקחת את המסלול של ה-30, נכון? הצלע של ה-20 לוקחת את המסלול של ה-20. מה עם הצלע של ה-37? איזה מסלול היא לוקחת? 7, 15, 15 לא. נכון. 15 היא ואת השם. לוקחת את המסלול הזה, כל זה, והצלע האחרונה של ה-50 לוקחת את המסלול ה... בסך הכל זה העץ הפורס שלו. אוקיי? וזה הפתרון השתיים מקרב לבעיה. אז זה עזר לכם להבין את האלגוריתם? כן. מעולה. אם אתם רוצים, הנה אפשר לראות שצדקנו. אז ככה זה לעשות את ה-metric closure פלוס לעשות FST. הנה הפתרון. אוקיי? עכשיו עוד שאלה. ועבור הבעיה המטרית, אז אמרנו שלעשות MST, אוקיי, על רק הנקודות של R, מביא לי איזשהו פתרון שהוא 2 מקרב. עכשיו אני רוצה שתביאו לי דוגמה, אוקיי, שבמקרה הגנרי של סטיינר הכללי, אוקיי, לעשות MST רק על הנקודות של R לא יביא לי פתרון שהוא 2 מקרב, אוקיי? תבנה איזשהו עץ עם צלעות מאוד גדולות וצלעות מאוד קטנות ותראה מה קורה. אולי זה הכיוון. מה זאת אומרת עץ? מה אתה רוצה אוקיי. סליחה, אתה בונה את הגרף שלך עם אתה רוצה אולי בעצם שיש לך גרף עם נגיד אחד ועוד משהו מאוד אני עשיתי גדול. אפשרות שאתה יכול לעשות אנוטציות. אתה רוצה לנסות לצייר? באמת? כן. טוב, ננסה. זהו, איפה אני אמור לראות את זה פה? הנה, סבבה. אז נגיד, אה, נגיד זה יהיה 100, כל החיצוניות, זה יהיה 1, וגם יהיה 1.
וגם הצלעות האלה יהיו 100, פשוט לא היה לי כוח. נגיד רגע, איזה באלגוריתם, צלעות? גם אני פשוט לא מצליח לרשום שנייה. הצלעות האלו אתה רוצה להגיד כן, שיהיו? כן, גם. ונגיד, נגיד כשאתה עושה את ה-MST, אז רגע, אבל אתה צריך גם להגיד מה זה R, נכון? האמצעי הוא S והשאר הוא R. כן, האמצעי S והשאר הוא R. זה S וזה R. ועכשיו מה יקרה? אם אתה עושה MST רק על הקודקודים של R, אז איזה צלעות אתה תבחר? אתה תבחר את 100, תבחר נגיד את שלושת האלו, נכון? נכון, אבל מה הפתרון האופטימלי? להשתמש באחד. נכון, זה להשתמש באחדים האלו, נכון? כן. אז זו בדיוק התשובה, רק שפה הוא עשה את זה עם גרף. עשיתי את זה לבעיה המטרית, אבל... לא, לא, עשית את זה בסדר, כן? פה הוא התקמצן על צלע. בסך הכל הפתרון, אוקיי? אז כל הכבוד. עכשיו בואו ננסה עוד דוגמה. ועכשיו אנחנו צריכים לצייר 3 מקרים שונים של הבעיה המטרית, אוקיי? לא צריך את כל ה3, מספיק שתציירו אחד, כך ש-S היא לא ריקה, אבל ה-MST על R בלבד לא יביא לי את הפתרון האופטימלי, אוקיי? הוא יביא משהו שהוא יותר גדול מהפתרון האופטימלי. עכשיו תנסו לצייר את זה. לא בדיוק נראה לי הבנתי, אתה רוצה שכאילו אני רוצה עכשיו... על R יהיה יותר גדול מאשר להשתמש בזה של S? לא, אני אומר, תצייר גרף שהוא סטיינר מטרי, זאת אומרת שהוא צריך להיות קליקה, אוקיי? והוא לפחות קליקה על R, אוקיי? והוא מקיים את אי שוויון המשולש, אבל לעשות עץ פורס על R עדיין לא יביא לי את הפתרון האופטימלי. נגיד תיקח את הגרף שבניתי קודם, הקליקה על 4, ונגיד תגדיר את הפנימי S, את כל החיצוניות R, תגדיר צלעות שוב באותו אופן, ככה שנגיד מספרים יותר קטנים, נגיד תיקח 5 בחוץ אולי ובפנים 2. אז מה זה? אז רגע, בוא נעשה... מה שאתה בוחר. אני אומר בוא נעשה פה 5, 5, 5, 5. מה אתה רוצה לשים בחוץ? לפחות 10. 10, 15. 10, עכשיו שים לב, 15 אתה לא יכול לעשות, נכון? למה? כי זה לא שומר על שוויון המשולש, סבבה. אוקיי, אז נגיד 10. מה קורה במקרה הזה? מה המשקל של הפתרון האופטימלי? 30. מה המשקל? למה 30? 20. כי זה 20. כאילו 10, 10, 10, לא, לא. 10. המשקל של הפתרון האופטימלי זה לקחת רק את הצלעות בפנים, נכון? זה פחות 10 או שזה 20. זה הפתרון האופטימלי, נכון? אבל אם אני עושה MST רק על R, אז אני עושה משהו כזה, שזה 30, נכון? אז שים לב, נכון, אז בוא נראה. ואני חייב בהכרח שזה ישמור את האי שוויון המשולש, כי זה כאילו... כן, אתה חייב שזה ישמור את אי שוויון המשולש, אוקיי? אז הנה כל דוגמה אפשר לעשות את זה עם כמות אינסופית, כל פעם אפשר להוסיף קודקוד, אוקיי? ולהמשיך הלאה והלאה, אבל זה העיקרון, אוקיי? ושים לב שאנחנו עדיין שומרים על פקטור 2 בין הפתרון האופטימלי לעץ פורס המינימלי על R, נכון? כאילו 20 זה קטן מפעמיים האופטימלי שזה 15, נכון? 30 קטן מפעמיים האופטימלי, 40 קטן מהפעמיים האופטימלי. אוקיי, אז זה סתם היה כדי להראות לכם. אז כל הציורים האלו וכל הדוגמאות זה היה ברור? מטרה פשוט להראות שזה 2 מקרב, ה-MST שבנית, נכון? כאילו... זה לא הוכחה, אבל זה נחמד בעין, גם כדי להבין את האלגוריתם, גם כדי לראות את זה בעיניים, אוקיי? אבל זה לא הוכחה, שזה 2 מקרב. ואת ההוכחה זה מה שעשינו קודם. אוקיי.
אז בואו נמשיך הלאה. אוקיי? עכשיו מה יש? נתון לנו איזשהו גרף קשיר עם משקלים אי שליליים על הצלעות. הקודקודים מחולקים לשתי קבוצות שזה ספקים ולקוחות, והמטרה שלנו היא למצוא תת גרף בעל משקל מינימלי, כך שלכל לקוח יהיה לפחות ספק אחד ברכיב הכשירות שלו. אז צריך, כאילו, אם הבנתי, להשתמש גם ב-S וגם ב-R בשביל לבנות את אותו גרף? מה? צריך להשתמש גם ב-S וגם ב-R בשביל לבנות את התת גרף? אוקיי, אז תחשוב, לדוגמה, יש לך את התת גרף, יש לך את הגרף, לא יודע, משהו כזה, נכון? עכשיו אני אומר, עוד פעם, המשקלים הם כולם אחד כדי שזה יהיה לי נוח, עכשיו זה יהיה, זה, זה לא טוב, לדוגמה, זה וזה, זה יהיה R, נכון? זה יהיה, סליחה, S, זה יהיה הספקים. סבבה. אוקיי? אז מה אני רוצה? אני רוצה לעשות איזשהו תת גרף, לדוגמה תת גרף שאני יכול לעשות, זה יהיה ככה, שזה יהיה, שתי הלקוחות האלו ילכו אליו, והלקוח הזה ילך אליו. זה תת גרף מינימלי. אוקיי? זה המטרה שלי. סבבה. אוקיי? עכשיו שימו לב, יש לנו פה S ויש לנו פה R, זה מאוד מזכיר לנו את ה-H2, אז כדאי מאוד לנסות להשתמש בזה. אז יש לכם רעיון? כמו שעשינו בעבר, אולי להוסיף איזשהו קודקוד חיצוני, למה? כי אז בעצם אנחנו נוכל להפעיל את זה על עץ סטיינר עם הקליקה או עם לא יודע. אנחנו נוכל לבנות גרף שעליו אנחנו נוכל להביא את האלגוריתם שלהם מקרב. אוקיי, למה אבל אתה צריך את הקודקוד כדי להפעיל את האלגוריתם? כי אני חושב, אני פשוט ראיתי את הפתרון הזה בעבר, כאילו עם עוד איזשהו, עם תוספת של, זה למה חשבתי את זה ישר. יכול להיות שזה הפתרון, יכול להיות שזה גם לא. אוקיי, אז אתה צודק, אנחנו באמת מוסיפים קודקוד, ובוא נראה מה אנחנו עושים. אוקיי, אז התרגיל הוא למצוא אלגוריתם 2 מקרב עבור הבעיה. אז בואו נעשה את הפתרון, אנחנו עושים רדוקציה לעץ 2. מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים, נוסיף לגרף איזשהו קודקוד V, הקודקוד V מתחבר לכל הקודקודים ב-S עם צלע במשקל 0, נפעיל את האלגוריתם 2 קירוב שאנחנו יודעים לעשות עכשיו עבור עץ סטיינר עם הגרף החדש, אבל שימו לב שאת R עכשיו אני אומר שזה R ואיחוד V, אוקיי? ו-S אני משאיר אותו כמו שהוא, אוקיי? ואז T זה העץ שמתקבל מהאלגוריתם, כל מה שאני אעשה זה פשוט מוריד את V מהאלגוריתם. ואני טוען שזה אלגוריתם 2 מקרב. אז את האלגוריתם, אתם מבינים? מה אנחנו עושים? למה אתה צריך את הקודקוד הזה? אוקיי, למה? אני רק שים לב מה אני אקבל בסוף, נכון? יש לך פה קודקוד V שהוא שייך ל-R, נכון? מה השכנים שלו? כל הקודקודים של S, נכון? אז כל השכבה הזאת זה S, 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 S. עכשיו אתה מסכים שאלגוריתם סטיינר מהמהות שלו הוא מוצא עץ פורס שפורס לך את כל R, נכון? זאת אומרת שכל R, כל הקודקודים ב-R יהיו חייבים להיות חלק מהעץ הזה. זאת אומרת שהם יהיו חייבים לחיות איפשהו בתתי עצים האלה. נכון? כל זה R, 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 נכון?
ואם העץ הפורס יכלול צלעות בין הצלע הזאת V ל-S, ואתה מוריד בעצם את ה-V הזה בפתרון. ועכשיו, נכון, ועכשיו אני מוריד את ה-V, אז מה אני מקבל? אני מקבל המון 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 רכיבי כשירות, אוקיי? שלכל הרכיבי כשירות האלו יש S1 לפחות בהם, נכון? ואני מכיל בכל הרכיבי כשירות האלו את כל R גם. וזה עדיין עץ פורס, אז עכשיו זה כבר לא עץ פורס, נכון? זה לא עץ בכלל, זה איזשהו יער. זה סתם. אבל אני אומר שהפתרון הזה הוא יכול להיות שתי קירוב לעבור הבעיה. הוא לא יהיה גרוע מפעמיים האופטימלי. זה אומר שבעצם על להוריד כל מה שאתה מוסיף, לא משנה את הפתרון ממש. לא בדיוק. אני אומר, אוקיי, אתה מסכים שהדבר הזה זה פתרון? כי מה אנחנו רק היינו צריכים לעשות? היינו צריכים למצוא איזשהו גרף, עזוב את המשקל מינימלי, והיינו צריכים למצוא גרף שלכל לקוח יש לפחות ספק אחד ברכיב כשירות שלו. אתה מסכים שעל ההגדרה הזאת אנחנו עונים? כן, סבבה. אוקיי. עכשיו אבל אני איך רק... אתה יכול להבטיח שהתוספת הזאת היא לא מגדילה ממש את האלגוריתם? אז אוקיי, אז בוא נראה למה זה ככה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, האלגוריתם הזה הוא פתרון, אוקיי? עכשיו בוא ניקח את אופט להיות הפתרון האופטימלי לבעיה. בוא נשים לב שאיך שבנינו את הגרף, נכון? אז להוסיף את הצלעות האלו בין V ל-S זה לא מוסיף משקל, כי אמרנו שהמשקל בין V ל-S תמיד יהיה 0, נכון? נכון. אוקיי, אז הגרף עם הצלעות או בלי הצלעות, נכון? זאת אומרת שמה אני יכול לעשות? אני יכול לקחת את אופט, להוסיף לו את V, נכון? אז הנה אם יש לי את אופט, שהוא לא יודע איך הוא נראה, זה הפתרון האופטימלי, זה לא הפתרון שלי, אני יכול להוסיף לו את V, אני יכול להוסיף לכל קודקוד ב-S את הצלעות האלו במשקל 0, לא שיניתי את המשקל של הפתרון, נכון? נכון. אבל מה קיבלתי? עכשיו קיבלתי עץ סטיינר כלשהו, לא אופטימלי, קיבלתי איזשהו עץ סטיינר, נכון? כי אני נוגע בכל הקודקודים של ה-R. אתה מסכים? שוב, אתה נוגע בכל הקודקודים של R ובגלל זה זה כאילו, סבבה, הבנתי. כן, עכשיו, יש פה איזשהו פאק כאילו קטן שנגיד זה קודקוד ב-S וזה קודקוד ב-S, נכון? אז אני אצטרך כאילו להוריד צלעות, אז אני אצטרך להוריד את הצלע הזאת. אז אם אנחנו נמחוק איזושהי צלעות, פה הן רשמו שרירותיות, אבל זה לא בדיוק שרירותיות, אבל יש איזושהי קבוצת צלעות שאנחנו יכולים למחוק כדי שזה יהיה עץ סטיינר, אוקיי? אוקיי. אבל אם זה עץ סטיינר, והוא לא עץ סטיינר המינימלי, מה אני יודע? אז אני יודע שהאופטימום, כאן זה לא אמור להיות שווה, כאן זה אמור להיות קטן שווה, האופטימום של סטיינר הוא קטן שווה מהאופטימום המקורי של הבעיה. נכון? כן. מה עכשיו אני יודע? בוא נשלב. אז T-Tag זה הפתרון שלי, נכון? והוא קטן שווה, זה עץ סטיינר, אני ארשום את זה. זה העץ סטיינר, עץ סטיינר שלי, שאני יודע שהוא אמור להיות איזשהו קירוב, זה גם איזשהו עץ סטיינר, נכון? והדבר הזה הוא 2 קירוב לבעיה של עץ סטיינר המקורי, נכון?
כי האלגוריתם הזה, האלגוריתם של למצוא עץ שטיינר, הוא היה 2 קירוב לבעיה. למה T צד קטן מכוכב? כי זה איזשהו עץ שטיינר, פה כאילו אנחנו אומרים שהעץ שטיינר תיתג הוא כאילו אמור להיות המינימלי, אבל לא בדיוק. אתה מוריד את הצלעות שאתה בדיוק רוצה ככה שהוא יהיה מינימלי? אפשר להגיד כן. סבבה. אוקיי, ואז האלגוריתם הזה הוא 2 קירוב לבעיה של עץ סטיינר, אוקיי? וזה שווה בדיוק לפי זה לפעמיים האופטימלי. זאת אומרת שכל הבעיה הזאת, אוקיי, היא, איך קוראים לזה? היא 2 קירוב לבעיה של מה שרצינו לעשות. אז הבעיה הזאת הייתה ברורה. כן, לא? אופטימום סטיינר זה T כוכב כאילו? אופטימום סטיינר זה האופטימום של סטיינר, נכון? אבל העץ, ה-T כוכב הזה, זה איזשהו עץ סטיינר שהשגת אותו איכשהו, ואתה יודע שהאלגוריתם שלך יכול להביא קירוב של 2 כאילו לאופטימום של עץ. סבבה. אוקיי, אז בואו נראה עוד משהו. אז עכשיו אנחנו נלמד על dominating set, אוקיי? אז dominating set, או בעברית קבוצה שלטת, היא קבוצה של קודקודים, כך שכל הקודקודים בגרף שכנים שלו. אוקיי? אם אתם רוצים לקרוא פורמלית, אוקיי? אז לדוגמה, אם יש לי את הגרף הזה, מה ה-dominating set פה? אז פה ה-dominating set יהיה שתי הקודקודים האלה, נכון? כי כל שאר הקודקודים בגרף שכנים שלהם. נכון? כל שאר קודקודים בגרף, אבל קודקוד נגיד קצה מצד ימין, השכן שלו הוא לא השחור מצד שמאל. לא, אתה רק צריך שיהיה לך שכן אחד בקבוצה. סבבה. אוקיי? כי אנחנו מדברים על כל הקבוצה, לא על כל קודקוד. אוקיי? אז ההגדרה ברורה. כן. אוקיי. אז עכשיו עבור קבוצת קודקודים כלשהי, לא חייב הקבוצת קודקודים השלטת שלנו, אוקיי? אלא פשוט קבוצת קודקודים כלשהי. אז אנחנו נגדיר שקודקוד שנמצא בקבוצה הוא יהיה בצבע שחור, קודקוד שיש לו שכן בקבוצה הוא יהיה בצבע אפור, וקודקוד שלא נמצא בקבוצה ואין לו שכן בקבוצה ייקרא לבן. אוקיי? ואנחנו מסמנים ב-WS של V, זה כמות השכנים הלבנים של V, ואנחנו גם יכולים לשים לב שעבור קבוצה שלטת אין לנו קודקודים לבנים. אז עכשיו אנחנו ננסה לתאר איזשהו אלגוריתם, והוא יפעל על יחסית אותו עיקרון כמו שאתם ראיתם כמה פעמים בהרצאה. כן, ננסה למצוא איזשהו אלגוריתם גרידי לקבוצה שלטת. אוקיי? מה האלגוריתם שלנו יהיה? אז מישהו רוצה לנסות? מעבר לשכנים כמו ב-BF. מה? אז זה לא בדיוק מעבר לשני, אבל אמרנו, אנחנו אתה רוצים צריך אלגוריתם להוסיף כל הזמן לבנים, כאילו להעיף. כמה שיותר לבנים, נכון? כן, בדיוק.
אז מה אנחנו נעשה? כל פעם, מה אנחנו ניקח? אני אומר, תוסיף קודקוד. איזה קודקוד אתה מוסיף? עם הכי הרבה לבנים, עם הכי הרבה מה לבנים? עם השכנים הכי לבנים. נכון. אז האלגוריתם שלנו, פשוט כל עוד יש על קודקודים לבנים, תבחר את הקודקוד עם הכי הרבה שכנים לבנים, ופשוט תוסיף אותו ל-S. בסוף אני מחזיר את S. אוקיי? עכשיו אני אוכיח לכם שהאלגוריתם הזה מקרב. כמה מקרב? אז מישהו רוצה לנחש מה הקירוב של האלגוריתם הזה? אוקיי, אז האלגוריתם הוא ln של דלתה G מקרב. ועכשיו אני אוכיח לכם. אז איך ההוכחה תלך? אז אני מניח שראיתם את השיטה הזאת מתישהו, אבל בכל שלב, אוקיי, אנחנו נגדיר לקודקוד עלות מסוימת. אז אם בחרנו איזשהו קודקוד V להיכנס ל-S, אוקיי, אז אם V בשלב שבחרנו אותו הוא לבן, אז כל קודקוד שנהפוך לאו אפור או לשחור בעקבות הבחירה הזאת, מקבל את העלות של 1 חלקי כמות השכנים הלבנים של V פלוס 1. אוקיי? ואם V הוא אפור, אז כל קודקוד אפור שנהפוך לבחירה הזאת, ניתן עלות של 1 חלקי כמות השכנים הלבנים. שימו לב, אוקיי? קודקוד שנהפך לאפור לא ייכנס פעמיים אף פעם. אנחנו כונסים קודקוד רק כשהוא הופך מלבן לאיזשהו צבע. אז הנקודה הזאת ברורה? מה זה אומר המשפט השני? הרי אתה בוחר משהו שהוא לבן ואתה הופך אותו לאפור. אם V הוא כבר אפור, מה אכפת לנו? אז נכון, יכול להיות מצב ש-V הוא אפור, זאת אומרת יש לו, הרי אם נגיד יש לך את הגרף הזה, לא יודע, לדוגמה גרף הזה, אז מה ה-nominating set פה? אז זה וזה, נכון? נכון. אז אם אני נגיד ירוץ על האלגוריתם, אני אעשה את זה ככה שזה יהיה יותר פשוט, אז מה האלגוריתם יעשה? אז דבר ראשון הוא ייקח את הקוד הזה, נכון? כי יש לו הכי הרבה שכנים לבנים, נכון? עכשיו, מה יקרה? הדבר הזה, אז אני אצבע את זה כרגע באדום, אבל זה לא אמור להיות אדום, אז זה יצבע באדום, זה יצבע כאילו זה אפור, נכון? שלושתם אמורים להצבע באפור. ואחרי זה אני אבחר את זה, זאת אומרת, גם אם ה-V הוא אפור, הוא עדיין יכול להיבחר, אבל אתה לא תקנוס אותו שוב. אז הנקודה הזאת היא ברורה? כן או לא? אז למה אתה נותן פלוס אחד במקרה הלבן? אוקיי, אז למה אני נותן פלוס אחד? זה גם שאלה נחמדה. שים לב, נגיד עכשיו בחרתי את הקודקוד הזה, נכון? כמה עכשיו אני כונס את כולם? אז כמה שכנים לבנים יש לו? 1, 2, 3. 3, נכון? אז כמה כל אחד מהם ייכנס? אז הוא לבן שהופך לשחור, נכון? אז הוא גם נקנס, הוא נקנס ברבע, וזה נקנס ברבע, וזה נקנס ברבע, וזה נקנס ברבע, נכון? נכון. ועכשיו אחרי זה אני בוחר את הקודקוד הזה, נכון? שהוא כבר אפור. כמה שכנים לבנים יש לו? אתה כונס רק את השכנים שלו, 2. כאילו 1. 2, אז 2 ו2, נכון?
עכשיו שים לב למשהו מעניין. כל פעם שכנסתי קודקוד, אם אני רוצה לסכום את הכנסות, כמה הוספתי כל פעם? כל פעם שאני מכניס קודקוד, כמה אני מכניס לסל של הכנסות? עוד אחד בגלל הלבן, הבנתי. אז זה לא בדיוק עוד אחד, אלא הרי כל אלו נסכמים לאחד, וגם כל אלו נסכמים לאחד. אז כל פעם שאני מכניס קודקוד ל-S, אני בעצם מוסיף אחד לכנסות. אבל זה רק אם הקודקוד הוא עצמו לבן, כי אתה בעצם מוסיף גם את העלות של הפכתי את עצמי, כאילו, לשחור, ואת השכנים שלי לאפור. זה כאילו התייחסתי לעצמי, ככה אני רואה את זה לפחות, אתה מבין? לא, אבל כאילו מה אני אומר? הרי פה הכנסתי קודקוד שהוא כבר היה אפור, נכון? הכנסתי אותו ל-S. כבר מסכים? שילמת עליו, על הלבן אתה כבר לא שילמת. שילמתי, אבל עכשיו, בשלב הזה, כשרק הקודקודים האלו, כמה היה בסל של הקנסות? היה רבע פלוס רבע פלוס רבע פלוס רבע, נכון? נכון. עכשיו הכנסתי את הקודקוד הזה ל-S. כמה הוספתי לקנס של זה? קנסות, פלוס אחד, פלוס חצי, פלוס חצי. נכון? כן. עכשיו אני רוצה להכניס את הקודקוד הזה. נכון? כי זה הקודקוד היחיד שנשאר לי. או בתכלס, האלגוריתם לא ייקח אותו, הוא ייקח את הקודקוד הזה. נכון? כי לא יש הכי הרבה שכנים לבנים. נכון. מסכים? כן, כמה כן. עכשיו הוא יקנוס? עכשיו הוא לא יכול לקנוס את עצמו, אז הקודקוד הזה הוא אפור, אז הוא יקנוס את הקודקוד הזה. כמה? אז 1 חלקי 1. אז פה יהיה לי פלוס 1 חלקי 1. כמה בסך הכל זה? אז כל זה זה 1, כל זה זה 1, זה 1. בסך הכל הגעת ל3. אז כל פעם שאני מכניס קודקוד, אני מוסיף לסלסלה של הקנסות שלי 1. אוקיי, אז מה זה אומר? עכשיו אני יכול לקחת ולהבין ש-S, הגודל של S, זה פשוט תסכום על כל הקודקודים את העלות שלהם. אוקיי, אז בואו נמשיך. אוקיי, אז בואו ניקח את, נגיד ו-S, כוכב זה הפתרון האופטימלי ויש לו T כוכבים, T קודקודים. אוקיי? אני יכול לקחת ולסמן ב-S1 עד ST את הכוכבים שהמרכז שלהם הוא V1, V2, V3, ככה עד VT. אז אם אתם רוצים, יש פה ממש דוגמת ציור של איך אני עושה, אז שימו לב, נגיד V1, אז אני לוקח והופך אותו לכוכב שהמרכז שלו הוא V1. ושימו לב שהכוכבים האלו הם לא זרים. אוקיי? ואני אומר שמספיק להוכיח שהמחיר או העלות של איזשהו כוכב זה לן של דלטה G. למה? כי אם אני פשוט אכפיל את זה בכמות הכוכבים, אז זה יהיה שווה ל-T כפול לן של דלטה G. כש-T זה כמות הכוכבים? T זה כמות הכוכבים, כן. אז עד לפה זה ברור? כן. אז עכשיו אנחנו רק צריכים להתפקס באיזשהו כוכב, אוקיי? ואני אומר, אם אני מסתכל על איזשהו כוכב, בשביל שאני אתרחק מהאופטימום כמה שיותר, נכון? אז היריב שלי, אוקיי, מי שמנסה להרע לי, אוקיי, הוא ירצה שכל אחד מהקודקודים האלו, בפתרון שלי, לא בפתרון האופטימלי, בפתרון שלי, יישב במקום אחר.
אוקיי? למה? כי זה אומר שהוא היה צריך לעשות בחירה שתכסה את הקודקוד הזה. הוא היה צריך לעשות בחירה שתכסה את הקודקוד הזה. הוא היה צריך לעשות בחירה שתכסה את הקודקוד הזה, ואז ככה עבור כל קודקוד הוא היה צריך בחירה שתכסה את הקודקוד הזה. אוקיי? אז במקרה הכי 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 גרוע, אני יכול להניח שכל קודקוד בכוכב הפך לאפור על ידי בחירה שונה. זה המקרה הכי גרוע. אז בואו נסתכל עכשיו מה קורה. אז זה הכל אותו דבר. אז קבענו איזשהו כוכב, ואני אומר, הנה W1 עד WL זה הקודקודים של הכוכב. בגלל שכל כוכב הפך לבחירה שונה, אז אני רוצה להגיד, הנה U1 עד UL זה הבחירות שהפכו את W1 עד WL לאפורים. אוקיי, אז מה זה U1 עד UL, זה ברור? כן, אבל אני לא הבנתי למה אתה אומר שבאיטרציה האחרונה זה כאילו, אתה מוסיף אחד, אבל לפני זה, אם אתה הוספת משהו אפור, זה היה בזבוז. כאילו, כי יכולת לא לשלם עליו, אבל אתה שילמת עליו, כאילו פחות, רק בסוף אתה משלם אחד. רגע, איפה אתה עכשיו? יש איזושהי הערה אדומה שעוזרת נראה לי להוכחה פה, להבין את ההוכחה, אתה מבין? ולא נראה לי, הנה, עם האדום, שזה רלוונטי או שזה לא? מה רשום באיטרציה האחרונה שבה כל SI נצבע באפור שחור, הפעולה היא בדיוק אחד. ולכן כל קודקוד שנצבע באפור לפני זה סתם בזבז לנו יותר. האמת לא באמת הבנתי מה אני רשום. לא הבנתי את זה, כן. אני גם לא הבנתי מה רשום פה. זה נחוץ להוכחה או שלא? לא ממש. אז עזוב. אוקיי. זה כאילו כנראה כדי להסביר את זה יותר. אני פשוט הסברתי את זה טיפה שונה. אוקיי? אז מה זה U1 עד UL, הבנת? כן, כן. אוקיי. עכשיו אנחנו גם יודעים בדיוק מה L שווה, נכון? כי L שווה לגודל של הכוכב. מה הגודל של הכוכב? זה הדרגה של VI בתוך SI פלוס 1. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו גם סופרים את הקודקוד VI עצמו. אוקיי? ועכשיו אני אומר נסמן ב-TJ את הזמן לפני בחירת הקודקוד UJ שהפך את WJ לאפור סלש שחור. אוקיי? מה זה אומר? הרי אמרנו כל אחד נבחר בנפרד, אז TJ זה בדיוק הזמן באלגוריתם לפני שבחרתי את UJ. אוקיי? במקרה הזה, כמה קודקודים לבנים או כמה קודקודים לא לבנים יש בכוכב? לבנים או לא לבנים? לא לבנים. יש לך כבר עד, כאילו הפכת עד J, אתה בחרת עד J פעמים, לא? לא בדיוק J מינוס 1, נכון? כי זה שנייה לפני שהפכתי את J. זה סבבה. אוקיי? ועכשיו מה קורה? אז מצד אחד אנחנו יודעים שהאלגוריתם הוא אלגוריתם חמדן, והוא צובע את הקודקוד עם הדרגת לבנים הכי גדולה בגרף. אז מה אנחנו יודעים על WTJ של UJ לעומת WTJ של VI? מי מהם יותר גדול? ה-UJ יותר גדול. נכון, ה-UJ יותר זה גדול. כבר אחרי למה? הבחירה. כי האלגוריתם בחר אותו, נכון? אם האלגוריתם בחר אותו, זאת אומרת שיש לו את הדרגת לבנים הכי גדולה בגרף. בפרט יש לו כל דבר שתבחר לא יהיה באותה דרגה. יהיה יותר קטן. כל קודקוד אחר שתבחר יהיה יותר קטן, כאילו. זה מה שאתה אומר, נכון? אני אומר שהאלגוריתם הוא אלגוריתם חמדן, הוא תמיד בוחר את הזה עם הכי הרבה גדולים, נכון?
אז בפרט יש לו יותר מלא, אחרת האלגוריתם היה בוחר אותו, נכון? אוקיי, מה הלאה? ועכשיו אנחנו גם יודעים שכמות הקודקודים הלבנים בגרף היא גדולה שווה מהדרגה של VI פחות הקודקודים שכבר צבענו באפור סלש שחור, נכון? שימו לב, פה, אם אני לא טועה, אמור להיות G. אוקיי? אתם מסכימים עם זה? כן. כי כאילו כשאתה כבר מגיע ל... לא משנה, הבנתי. אוקיי. אז עכשיו בואו פשוט נשלב את כל מה שאנחנו יודעים. אוקיי, אז אנחנו יודעים שהמחיר, או סליחה, העלות של WJ היא קטנה שווה מ-1 חלקי כמות הקודקודים הלבנים של UJ, נכון? שימו לב שבתכלס יכול להיות פה גם את הפלוס 1, אבל אפשר להתעלם כי אנחנו עושים גדול שווה. נכון? ואנחנו יודעים שבגלל שהכמות השכנים הלבנים של VI היא קטנה יותר, אז אנחנו יכולים להעלות את זה. ואחרי זה אנחנו, אז פה שוב אפשר לוותר על השלב הזה במקרה הזה, ולעשות פה J. זאת יהיה יותר נכון. אוקיי? אז עד לפה זה ברור. אוקיי, ומה נשארנו עכשיו? עכשיו רק נשארנו לעבור על כולם. אוקיי, על כל השכנים, פלוס VI, ולבדוק מה העלות שלהם. אז מה העלות הכי גדולה ש-VI יכול להיות? מה? העלות הכי גדולה או הכמות שכנים? העלות הכי גדולה ש-VI יכולה להיות. אחד. נכון. אז הכי הרבה שהעלות של VI יכולה להיות זה 1. ועבור כל WI, אז אני יודע מה הכי הרבה שהוא יכול להיות מהחסם שהראיתי פה בהתחלה. ועכשיו יש לי פה סכום, אז אני יכול לשחק טיפה עם האינדקסים. אוקיי? מה אני עושה עכשיו? אז מה זה? אז הדבר הזה זה טור, נכון? וטור אנחנו יודעים לפתור מאינפי. אוקיי? ואנחנו יודעים שהדבר הזה זה בערך שווה ללן של הדיגרי של V. ואז אנחנו פשוט יכולים לחסום את זה בלן של דלטה של G. שדלתה אומר הדרגה המקסימלית? כן. סבבה. אוקיי? אז זה היה ברור? כן. אז זהו, סיימנו. יש לי שאלה. כן. בנוגע, לא הבנתי למה עד הסוף לא יושב לי, למה כאילו כשאתה עושה, היה רשום קוסטי, קטן שווה מקוסטי טאג, כאילו כשאתה לוקח, רגע, בוא נחזור לשם. לא הבנתי את ההסבר שלהם.
כל התרגול אחר. אתה מדבר על סטיינר. כן, זה פה, נכון? כן, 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 זה ההסבר. אז תחשוב מה רשום פה. נכון, אנחנו עבור כל צלע שאנחנו לוקחים, נכון? אנחנו לוקחים את המסלול שהיא מייצגת. אתה מסכים שהמשקל במסלול הוא נשאר אותו משקל, נכון? כן, נכון. אמרתי, אם אני לוקח צלע במשקל 5, כמו שהיה לנו, סליחה, אתה זוכר את הצלע במשקל 3? נכון. או אני אפילו אראה את זה יותר טוב. אה, נגיד פה, נכון? אז היה לנו את הצלע שהיא רק 37. תגיד מה זה, זה של T, נכון? זה T-Tag, נכון? מה שאתה רואה T-Tag, פה זה סבבה. T-Tag, נכון? כן, אז הנה הצלע במשקל שהיא 37, נכון? נכון. מה היא מייצגת? היא מייצגת בדיוק מסלול 7, 15, 5. שהמשקל שלו הוא 37, נכון? מהמם. עכשיו, זאת אומרת אם נגיד כל המסלולים שלך מההתחלה יהיו זרים, המשקל של T-Tag יהיה בדיוק המשקל של T. מסכים? נכון. כמו פה, המשקל של T-Tag, אתה יכול לחשב, זה בדיוק המשקל של T. נכון? כן. אבל מה כן יכול לקרות? יכול להיות, כמו בדוגמה שהבאתי, שאתה שאתה, רוצה משהו יותר גדול. הבנתי. בסדר. שאתה לא מחזיר, אתה כאילו חוזר על צלעות, נכון? שאתה בוחר שתי צלעות, אבל המסלול שהן מייצגות חופף ביניהם. אז אתה לא תספור את המשקל של המסלולים פעמיים, נכון? אז המשקל ב-T עכשיו ירד, כי אתה כבר לא סופר פעמיים, הבנתי. בסדר. נכון? תודה ועל רבה. על זה אתה גם עושה את ספורס, שכאילו גם יכול להוריד לך את המשקל, אוקיי? רציתי לשאול אותך עוד כמה תרגולים נשאר לנו בעצם. עוד אחד. אז זה גם על ה-approximation? סבבה. זה יהיה על אלגוריתמים אקראיים ודה-רנדומיזציה. זה תרגול ממש פשוט שלנו. אתה תשלח הודעה שעה, מתי... 2 דקות. זה אלגוריתם יחסית, כאילו תרגול יחסית פשוט. מתי הוא יהיה? בשבוע השלמות? יום ראשון, ב... אם אני לא טועה, ב-12? אז זהו, יש לנו שיעור עם גיל. בראייה יש עוד אופציה או שרק השעה הזאת? תכל'ס, כאילו התרגול מוקלט. אה, סבבה. לא, התרגול הוא ב-5, סליחה, ב-5 עד 7. ביום ראשון. כן, בסדר. תודה רבה, דניאל. אוקיי, יאללה. אז להתראות, שבת שלום. ביי ביי.